פרק כ"ג. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שתיים נשים בנות אם אחת היו, ותזננה במצרים, בנעוריהן זנו, שמה מועכו שדיהן, ושם עיסו דדי בתוליהן. ושמותן אוהלה הגדולה, ואוהליבה אחותה, ותהיינה לי, ותלדנה בנים ובנות, ושמותן שומרון אוהלה, וירושלים אוהליבה. ותיזן אוהלה תחתי, ותעגב על מאהביה אל אשור קרובים. לבושי תכלת, פחות וסגנים, בחור חמת כולם, פרשים רוכבי סוסים. ותיתן תזנותיה עליהם, מבחר בני אשור כולם, ובכל אשר עגבה, בכל גילוליהם נטמאה. ואת תזנותיה ממצרים לא עזבה, כי אותה שכבו בנעוריה, והמה עיסו דדי ותוליה, וישפכו תזנותם עליה. לכן נתתיה ביד מאהביה, ביד בני אשור אשר עגבה עליהם. המה גילו ערוותה, בניה ובנותיה לקחו, ואותה בחרב הרגו, ותהי שם לנשים ושפוטים עשו בה. ותרא אחותה אוהליבה, ותשחט עגבתה ממנה, ואת תזנותיה מזנוני אחותה. אל בני אשור עגבה, פחות וסגנים קרובים לבושי מכלול, פרשים רוכבי סוסים, בחור חמת כולם, וארק היא נטמאה דרך אחד לשתיהן. ותוסף אל תזנותיה, ותרא אנשי מחוקי על הקיר, צלמי כסדים חקוקים בששר. חגורי אזור במותניהם, סירוחי תבולים בראשיהם, מראה שלישים כולם, דמות בני בבל, כסדים ארץ מולדתם. ותעגבה עליהם למראה עיניה, ותשלח מלאכים עליהם כסדימה, ויבואו אליה בני בבל למשכב דודים, ויטמאו אותה בתזנותם, ותטמא בם, ותקע נפשה מהם. ותגל תזנותיה, ותגל את ערוותה, ותקע נפשי מעליה, כאשר נקעה נפשי מעל אחותה. ותרבה את תזנותיה, לזכור את ימי נעוריה, אשר זנתה בארץ מצרים. ותעגבה על פילגשיהם, אשר בשר חמורים בשרם, וזרמת סוסים זרמתם. ותפקדי את זימת נעורייך, בעשות ממצרים דדייך, למען שדי נעורייך. לכן אוהליבה, כה אמר אדוני אלוהים, הנני מעיר את מאהבייך עלייך, את אשר נקעה נפשך מהם, והבטים עלייך מסביב. בני בבל וכל כסדים, פקוד ושוע וכוע, כל בני אשור אותם, בחור חמד, פחות וסגנים כולם, שלישים וקרועים, רוכבי סוסים כולם. ובאו עלייך הוצן רכב וגלגל ובקהל עמים, צינה ומגן וכובע, ישימו עלייך סביב, ונתתי לפניהם משפט ושפטוך במשפטיהם. ונתתי קנאתי בך, ועשו אותך בחמה, אפך ואוזנייך יסירו, ואחריתך בחרב תיפול, המה בנייך ובנותייך ייקחו, ואחריתך תאכל באש.
והפשיטוך את בגדייך, ולקחו כלי תפארתך, והשבטתי זמתך ממך, ואת זנותך מארץ מצרים, ולא תשאי עינייך עליהם, ומצרים לא תזכרי עוד. כי כה אמר אדוני אלוהים, הנני נותנך ביד אשר שנאת, ביד אשר נקעה נפשך מהם, ועשו אותך בשנאה, ולקחו כל יגיעך, ועזבוך עירום ועריה, ונגלה ערוות זנונייך, וזמתך ותזנותייך. עשו אלה לך בזנותך אחרי גויים, על אשר נתמת בגילוליהם. בדרך אחותך הלכת, ונתתי חוסה בידך. כה אמר אדוני אלוהים, כוס אחותך תשתי העמוקה והרחבה, תהיה לצחוק וללעג מרבה להכיל. שיכרון ויגון תמלאי, כוס שמה ושממה, כוס אחותך שומרון. ושתית אותה ומצית, ואת חרסיה תגרמי, ושדייך תנתקי, כי אני דיברתי נאום אדוני אלוהים. לכן כה אמר אדוני אלוהים, יען שכחת אותי, ותשליחי אותי אחרי גבך, וגם את שאי זמתך ואת תזנותייך. ויאמר אדוני אלי, בן אדם, התשפוט את אוהלה ואת אוהליבה, והגד להן את תועבותיהן, כי נאפו ודם בידיהן, ואת גילוליהן נאפו, וגם את בניהן אשר ילדו לי העבירו להם לאוכלה. עוד זאת עשו לי, תמאו את מקדשי ביום ההוא, ואת שבתותי חיללו, ובשחתם את בניהם לגילוליהם, ויבואו אל מקדשי ביום ההוא לחללו, והנה כה עשו בתוך ביתי. ואף כי תשלחנה לאנשים באים ממרחק, אשר מלאך שלוח עליהם, והנה באו, לאשר רחצת, כחלת עינייך ועדית עדי, וישבת על מיטה חבודה, ושולחן ערוך לפניה, וקטורתי ושמני שמת עליה. וכל המון שלב בה, ואל אנשים מרוב אדם מובאים סבאים ממדבר, ויתנו צמידים אל ידיהן, ועטרת תפארת על ראשיהן, ואומר, לבלה נאופים, עתה יזנו תזנותיה, והיא. ויבוא אליה כבוא אל אישה זונה, כן באו אל אוהלה ואל אוהליבה אישות הזימה. ואנשים צדיקים המה ישפטו אותם משפט נואפות ומשפט שופכות דם, כי נואפות הנה ודם בידיהן. כי כה אמר אדוני אלוהים, העלה עליהם קהל, ונתון אתהן לזעבה ולבז, ורגמו עליהן אבן קהל, וברא אותהן בחרבותם, ביניהם ובנותיהם יהרוגו, ובתיהן באש ישרופו. והשבטתי זימה מן הארץ, ונבשרו כל הנשים, ולא תעשנה כזימתכנה. ונתנו זימתכנה עליכן, וחטאי גילוליכן תשאנה, וידעתם כי אני אדוני אלוהים.